ערב טוב, חברים וחברות, איזה זכות נפלאה להיות פה. פשוט, פשוט זכות, באמת. מרצון שהדיבורים והמילים יצאו מהלב ושל כולנו ויכנסו ללב של כולנו, באמת כמי רצון. הערב רציתי לגעת בנקודה נפלאה, לא לוותר על עצמי, כן, איך לא לוותר על עצמי ולמה לא לוותר על עצמי כל כך מהר, כי זה לא כזה פשוט להגיד כזה דבר לא לוותר על עצמי, זה אפילו יכול קצת לעצבן. זה יכול קצת לעצבן, זה יכול אפילו הרבה לעצבן, כל אחד... הדור של היום יכול לעלות כאלה סיפורים של הדור של היום. בדרך כלל שומעים הדור של היום מתכוונים, ודווקא רציתי לדבר על זה שלא לוותר על עצמי זה מאוד מאוד לא פשוט ולא מובן מאליו, וזה ממש אומנות איך לעשות את זה נכון. ואם אני זוכה לעשות את זה נכון, אז אני יכול לזהות מה הנקודה השייכת לליבי בעת הזאת. מה הנקודה שבאמת קשורה אליי, ומה הנקודה שמבקשת אצלי לעבור בזמנים אלה התפתחות, כיוון שיש עניין שדווקא מהרבה בחינות מאוד קל לי לוותר על עצמי. מאוד קל לי להעניק את ה... את ההגה או את המשכות למישהו אחר בכל מיני שמות. אני יכול להגיד את זה שאני נותן את ההגה לידיים של הקדוש ברוך הוא. זה אחד מהדיבורים הכי אמורפים באיזשהו מקום שיכולים להתפרש לאלף צורות שונות של חיים. זאת אומרת, מה זה אומר בפועל נשמה? זאת אומרת, איך זה מתבטא בפועל? יש בזה... זה כמעט בעייתי כמו להגיד בוודאות מהו רצון השם. כיוון שהקדוש ברוך הוא מדבר עם כולנו, אבל הוא מדבר בצורה מאוד חמקמקה. זאת אומרת, יש עניין שכדי לדעת רצון השם, אני לא יכול באמת לדעת מרצון השם. אני יכול להתפלל על זה, אני יכול לבקש על זה, אבל אני כן יכול לדעת דבר מדהים, וגם אותו אני צריך ממש להתאמץ, מה אני רוצה. זה קודם כל דבר מאוד גדול. ואם אני אגלה מה עומק הרצון שלי, אז בוודאי אני אוכל לגלות, אולי אם אני אמיתי עם עצמי, אולי אני אוכל להתקרב עם זה לרצון של הבורא, כמו שכתוב, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת, אם אני אמיתי עם עצמי. היכולת שלי לא לוותר על עצמי, היא קורית בהמון סיטואציות, בהמון מפגשים מול החיים שאני פוגש. זה יכול להיות במפגשים מול המשפחה שלי, או בתוך מערכת הזוגיות, או בתוך מול הפרנסה, או מול רצון לסייע, או בתקופות קשות. קשות ללמוד את התקופה הזאת, ואז נוכל להתעסק בעצמנו. עכשיו זו תקופה של 50 שנה שאנחנו נעבור אותה בגאון, ואחרי זה אין לנו פניות בעזרת השם. כן. אם השם יאריך ימינו בטוב, עוד 50 שנה נוכל להתעסק בעצמנו. בינתיים אין פנאי לזה. כן. זאת נקודה מאוד מאוד עמוקה, כי באופן עקרוני, אם אני מצליח להעמיד את עצמי באיזושהי נקודת מרכז בחיים שלי, לא בגלל שאני אגוצנטרי, אלא בגלל שאני רוצה שהחיים שלי יהיו על ציר נכון. כמאמר השיר, סובב העולם על ציר אהובי. כן. כדי להעמיד את אהובי
על הציר שלי הפנימי, אני צריך גם לשים את עצמי על ציר, על אותו ציר. פרשה הזו, פרשת משפטים, פרשה, וואו, איזה פרשה, מדהימה. פרשה מדהימה, קוראים לה, בעצם זה אולי הפרשה הכי, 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 בכל התורה, שעוסקת בחיים. ממש עוסקת בחיים. זאת אומרת, מה קורה בפרשת משפטים? קוראים החיים. היה לך פנצ'ר בגלגל, מישהו פרץ לך לאוטו, או לבית, חס וחלילה, אכלת משהו לא בריא, לא יודע, כל הדברים הנחסים, אבל אלה החיים. זה באמת אלה החיים. מהשילוח הוא מגלה סוד מאוד גדול. חז"ל אומרים שפרשת משפטים היא התקבלה גם במתן תורה. חלק ממתן תורה. מהשילוח אומר, מה זה הנפילה הזאת אחרי עשרת הדיברות, אנוכי השם אלוהיך? וואו, פתאום כי תקנה עבד עברי ולהתעסק בכל מיני פרטים. ומה קורה אם השור שלך מתחיל להתבלבל ולדרוס אנשים על ימין ועל שמאל, להתנגח בכל מיני קירות ואבנים, או נופל לאיזה בור של מישהו. קיצור, סיפור. ואז אתה רואה פתאום את הבן אדם שאתה הכי לא סובל ברחוב, אבל הוא יש לו איזה בעיות ב... אתה צריך לעזור לו. המאה השילוח הוא מגלה סוד מאוד מאוד גדול, שאם... כל מה שקורה סביבי הוא קשור לחיבור שלי לעצמי. וכמובן שאני לא נכנס לזה בצורה אובססיבית, כי אפשר גם להיכנס לזה בצורה מורטת עצבים, אבל אפשר להבין שבתוך המציאות של החיים, אני בעצם פוגש, בסופו של דבר, מכל ההתמודדות הזאת, אני פוגש את עצמי, את עצם האישיות שלי, איך הגבתי באותה סיטואציה ואיך הגבתי באותה סיטואציה. דווקא אני לא מדבר עכשיו על מקרה של לנסות להבין למה דווקא זה וזה קרה לי, אלא איך הגבתי לאותו מקרה. וגם כשאני רואה פתאום שהחיים שלי באיזשהו סוג של אין משהו שהוא... אין אני. יש שם איזשהו סוג של גלגל, שלג לא נעים, שהוא לא קשור אליי. כל זה קורה לי לחזור לעצמי, לא לוותר על עצמי, כי בעצם אולי הנטייה הכי נפוצה שקורית בחיים זה לוותר על עצמי בתוך הסיפור הזה. יש לנו כל כך הרבה תירוצים איפשהו להזניח את עצמי בתוך המסע הזה ופשוט להמשיך אוטוסטרדה, הלאה, על הדרך, ממשיך הלאה. זהו, זה הרבה יותר קל, יהיה הרבה יותר קל. שמעתי בשם הרבי רבי אליהו דסלר, זכר צדיק וקדוש לברכה, שכשבן אדם מתחיל להתחבר ללב שלו ולאישיות שלו, אז כל קצב הלימוד שלו נהיה הרבה יותר איטי. זה מעט לו את הלמידה. זאת אומרת, אם לא תהיה מחובר לאישיות שלך או לשפת הלב ולגוף שלך, אתה תלמד הרבה יותר חומר. כן. השאלה אם זה מה שאתה רוצה מהחיים. יש פה שאלה עמוקה. עוד דבר מעניין שאני מניח שהוא גם תולדה של אותו אמירה, שאם אני לא יהיה מחובר לאישיות שלי, אני אוכל לעבוד הרבה יותר שעות. זה יהיה מדהים. זה פשוט יהיה מדהים. ואני אוכל לעשות עוד מלא דברים שהם לא נעימים לי, לא טובים לי, והם לא שייכים לי. זה פשוט יהיה מדהים. אני אוכל ללמוד המון דברים בהמון מקומות שהם לא מתאימים לי. זה הצלחה לא נורמלית. אבל אני צריך בשביל זה רק לוותר על עצמי. רק תוותר על עצמך ואתה תוכל פשוט להספיק הרבה יותר דברים. כן. אל תוותר על עצמך. יש לנו גם בתוך היהדות יש אמירה שיכולה מאוד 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 לבלבל או ליצור לי את המקום הזה שנקראת מסן בראשי תיבות, מסירות נפש. כן, אחינו, זה מסירות נפש. תמסור את הנפש שלך.
פעם אחת איזה חבר התקשר, שאני התקשר לאשתו שתחזור הביתה, קרבת הבית, זה עצוב, זה סיפורים שכואבים בלב. אמרתי לו, למה עזבת הבית, נשמה? אם אפשר לשאול, אמר לי, כי עשיתי מסירות נפש על התורה. לא זזתי מועלה של תורה. כן. או, מסירות נפש זה עניין שהוא בעצם יכול בקלות להתהפך לי עם חוסר קשב טוטלי מול החיים. מסירות נפש מול התורה, או מול יהוד, או מול הבאת ילדים, שזה דבר נפלא מאוד, אבל גם בהבאת ילדים ההלכה, יש לה אמירה מאוד, יש לה הרבה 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 התעסקות בדבר הזה, מתי זה נכון ומתי יש שם עניין להיות בהקשבה פנימית. ואין בפרנסה, ואין בגידול הילדים, בכל דבר ששייך בו מסירות נפש, שמתעורר לי התשוקה הזאת להיות במסירות נפש, אני צריך מאוד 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 לבחון ולחקור וללמוד האם זה באמת מה שאני צריך כרגע למסור, או שהמסירות נפש שלי כרגע מלשון מוסר, זאת אומרת שהנפש צריכה להיות בלמידה. מסירות נפש זה גם פרשה למידת הנפש, זאת אומרת מסירות הנפש מלשון מוסר. מה המסר שהנפש מבקשת לקבל עכשיו? כיוון שאם אני אצליח להיות, לסתח איזושהי למידה עמוקה, אני אוכל להחזיר את עצמי לחיים שלי. זה מדהים, זה מאוד מאוד, זאת נקודה מאוד עמוקה, נקודה שאני עוסק בה, רוצה לעסוק בערב, כיוון שהיא פוגשת אותי, היא פוגשת המון פעמים במהלך המפגש מול החיים, שאני פתאום מגלה שהסיטואציה הזאת תהיה מושלמת חוץ מהנתון הזה שנקרא יעקב. אם היעקב לא יהיה שם, זה מסתדר פיקס הדבר הזה. פלא גדול. פלא גדול. אנחנו עדיין מחפשים את הבית המיוחד לנו, השתבח שמו. עכשיו ראינו לא מזמן איזה בית, זה דבר מסע נהדר. ואחד מהבתים שראינו, היה לנו התלבטות מאוד מאוד גדולה, בית, ממש בית פלא, ואשתי אמרה, אני לא מצליחה לראות אותנו שם. הבית מדהים, לבד הוא מדהים. אבל הוא פשוט לא מתאים לאופי שלנו. איזה כיף שגם בעל הבית החליט שגם אנחנו לא מתאים לאופי שלנו. זה היה win-win situation. אור חשב. אור חשב. זה כיף זה. באמת יש פה סוד גדול שצריך לראות איך אני כל אז הנפש היא, אתה לא צריך לעשות מסירות. המסירות נפש שלי זה להחזיר את הנפש, כי הנטייה שלה זה לאבד מהסיטואציה. זאת הנטייה שלנו. כשקורה לנו דבר נורא מפחיד או טראומטי או מסוכן, הדבר הראשון שהנפש בדרך כלל נוטה לעשות הלא בריא זה לברוח ולהיות שם חלולים. זאת אומרת, פתאום אתה קולט שאתה אין מנהיג לבירה. אברהם אבינו, כשהוא בחיפוש שלו, קודם כל היה מנהיג לבירה של עצמו. ואז הוא אמר, אז אני לא מבין, יכול להיות שיש לעולם הזה, עולם חס ושלום בלי מנהיג? לא יכול להיות. הוא הכריח את המנהיג של הבירה לחזור לבירה, הציץ עליו בעל הבירה. הקדוש ברוך הוא התגלה אליו, כיוון שהוא התגלה לעצמו. אז יש פה באמת איזושהי קריאה עמוקה להחזיר את עצמי לחיים שלי, כיוון שהחיים שלי יכול ללכת על אוטומט עם המון סיבות, ואני מבין שאני איפשהו הלכתי שם, וזה חלק מהטוטליות שלי כבן אדם, זה ללכת לאיבוד. למשל, אם חס וחלילה בן אדם, לא עלינו ולא על אף אחד, חולה או במצב סיעודי, זה המצב המתבקש הראשון שאתה אומר, עכשיו את צריך להיות מסירות נפש. אבל אם תוותר על עצמך לחלוטין לתוך הסיטואציה הזאת, זה לא יהיה לא לטובתך ולא לטובת החולה.
חלק מהיכולת שלך לסייע לו, תהיה להחזיר את עצמך לחייך. זה יכוון אותך איך לסייע נכון, ולא בצורה שהיא באמת לא מסייע, ובסוף לא תסייע לאף אחד. יש בזה עניין מאוד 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 גדול, בגלל הרצון שלי להיטיב, או בגלל הרצון שלי לצאת טוב, לראות טוב, לראות באיזושהי מדרגה מסוימת, שהיא לא המדרגה שלי. ואז, בתוך הפעולות האלה, שיכולות להתבטא בהמון המון המון דברים נפלאים, אני בעצם מוצא את עצמי שאני לא הייתי נאמן לעצמי. וברגע שאין נאמנות עצמית בתוך הסיטואציה, זה גם לא ישתלם כנתינה. זה לא יהיה שם נתינה בריאה. אחד מהסיפורים שאני מאוד... סיפור, מין סיפור שכזה, שמספר אותו בן איש חי, הקדוש, שהיה פלא גדול שבהם, של איש. סיפור על... שאני אוהב להזכיר אותו, על איש אחד עשיר שרחב על סוס, ובהם הדרך עמד לו בן אדם בלי רגליים. בלי רגליים. והוא ניגש אליו וביקש צדקה. עצר האיש את הסוס ונתן לו זהוב, מטבע זהב. ההוא לקח את המטבע, ניגש אליו לסוס ונשק לו את הגלימה. ואמר לו, תקשיב, תעשה לי טובה, אתה רואה שאני בלי רגליים, אולי תיקח אותי לעיירה הקרובה. אמר לו, בשמחה. שם אותו, ירד השיר הזה מהסוס, והרים את הבן אדם בלי הרגליים על הסוס, ושם אותו מקדימה. לא רוחב מאחוריו, והחזיק אותו, העשיר. וכל הדרך, זה אומר לו, אתה צדיק, אתה צדיק. צדיק גמור. אני מאוד אוהב תמיד, אני צוחק כזה עם אשתי תמיד, שהרבה פעמים כשאומרים לי אתה צדיק גמור, אז אחרי זה אני מתכונן שיגידו אתה בעצם רשע גמור, ואני בסדר גמור גם עם זה וגם עם זה, זה בסדר, אין בעיה. צדיק גמור, רשע גמור, לא משנה, בסדר גמור. אמר לה, אתה צדיק גמור, השתבח שמו. והם רוכבים, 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 אומר לו, תשמע, בחיים לא ראיתי כזה צדיק גמור כמוך. אומר לו, הקבצן מחזיק את המושכות של הסוס, והוא מאחוריו, מגיע מכיכר העיר, מפסיק להגיד לו, אתה צדיק גמור. מגיע, אומר לו, עוצר את הסוס, הקבצן אומר לו, טוב, אדוני, בבקשה, אתה יכול לרדת מהסוס שלי. אומר לו, מה, אתה רציני? אז הוא מסורב את הגב אליו, אומר, אנשים טובים, רחמנים בני רחמנים, הבן אדם הזה לקחתי אותו טרמפ, הדבר היחיד שיש לי זה הסוס שלי, תראו אותי מסכן כזה, והוא לקחתי אותו טרמפ, עכשיו הוא רוצה לגנוב לי את הסוס. ואנשים רואים, זה מסכן, זה השיר נראה. התחילו להרביץ, אמרו לה, אתה לא מתבייש? אמרו לי, תקשיבו, זה לא מה שאתם חושבים, בטח לא מה שאתם חושבים. ואחד גם ככה ביזו אותו וזה, אמר להם, אני רוצה ללכת אל השופט. הלכו אל השופט, הוא שמע את שני הצדדים, מיד הוא זיהה שאותו אחד הוא משקר. אז הוא אמר לו, שמע, אני מזהה שהוא אומר את ה... שאתה אומר את האמת. אבל אין לי איך לעזור לך. כי ברגע שאתה נתת את המושכות לאותו קבצן, הוא קנה את הסוס. פלא גדול. זה מאוד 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 עמוק. מאוד עמוק. זה מאוד עמוק. הנתינה הזאת היא... הנתינה היא פוגשת אותנו... הנתינה הזאת היא פוגשת אותנו בהמון סיטואציות חברתיות, אנושיות, זוגיות, מול התורה, מול העולם, מול היקום, בכל מיני דברים. אתה צריך לשים לב, האם מי עומד מאחורי המושכות של החיים שלך? האם בכלל יש שם מישהו מאחורי המושכות? גם אם לא נתת את זה לבן אדם אחר, אפילו נתת את זה לבורא. הבורא רוצה שאנחנו נחזיק את החיים שלנו בידיים שלנו. הנה, עכשיו אני אומר מה הבורא רוצה. צדיק גמור. אז יש בזה עניין. יש בזה עניין עמוק, כיוון שבסופו של דבר, בסופו של דבר, המסע שלנו מול החיים הוא מסע
מאוד מאוד חמקמק, מאוד חמקמק. אבל אם אני אלמד איך להחזיר את עצמי לחיים שלי, גם בתקופות הכי סערות שיש, אתה יכול לפתח לך הקשבה אפילו של כמה דקות בתוך היום שאתה פשוט מחזיר את עצמך לחיים שלך. פשוט אתה יוצא מהמערבולת הכי גדולה שאתה נמצא בה, ואתה מחזיר את עצמך לחיים שלך. אם אתה בן אדם של זמני, מה שנקרא צדיק לוז, אז תקבע לך איזה זמן ביום. אבל אם אתה בן אדם של לא זמנים, כמו אנשים מסוימים שאני מכיר, שאני לא אגיד את שמם, שהם יותר בקטע של ימים ופחות בקטע של שעות. אז פשוט תנסה לחזור לעצמך כל כמה זמן שאתה יכול. תעצור בזמן הלימוד שלך ותחזיר את עצמך לעצמך. זאת עצה שנפש החיים מביא. פעם בכמה זמן במהלך הלימוד, תעצור, תחזיר את עצמך לעצמך, תנשום. בזמן עשייה כלשהי, תעצור ותחזיר את עצמך לעצמך. ואם אתה מצליח, ואם אתה פתאום רואה שאין בו מקום לעצמך, אז אין לך הוכחה יותר גדולה מזה שכרגע זה לא מקום בשבילך. אולי תנסה להכניס את עצמך, תראה אם אתה יכול, ואולי הבן אדם שלידך לא ירצה אותך מרוב שאתה מכניס את עצמך. אבל זה כבר, אתה מאפשר לו להכניס את עצמו לחיים שלו. כי כרגע הוא מסכן צריך להחזיק גם את החיים שלו וגם את שלך. אל תוותר על עצמך. זה משתלם לך וזה משתלם לכל העולם. אל תוותר על זה, תוותר על המון דברים. אל תוותר על עצמך, וזה ממש, ממש לבנות את החיים לפי הבקשה הזאת, שבמובן הבריא, שאני מחזיר את עצמי למרכז החיים שלי. כי חייב כל אדם לומר, כל העולם לא נברא, אלא בשבילי. אני מחזיר את עצמי למרכז החיים שלי, לא בגלל שיש לי בעיה, לא בגלל שיש לי הפרעה, לא בגלל שאני אגוצנטרי, להפך, בגלל שאני רוצה להיות שם. ולאט לאט אני אוכל להבין איך אני מניע את חיי לפי האופי המיוחד שנטע בי הבורא. זה צריך להיות תמיד, זה תמיד מיוחד. זה אף פעם לא כמו כולם. אשתי סיפרה לי, היום זה היום הפטירה של, היה של חיה מושקה זכר צדיקה וקדושה לברכה, אשתו של הרבי הקדוש מלובביץ'. אז אשתי קרא עליה הרבה, יש איזה ספר שמספר שם קצת על הסיפורי תת-קרקעיים, שזה הסיפורים הכי מרתקים שיש. אני אגיד כמה נקודות שאני מקווה שאני אדייק, ואם לא, אז שם לך לי. כן, אני הרבה פעמים לא מדייק, זה חלק מהאופי שלי, מי שלא קלטתי את זה עד עכשיו. אז מה שמובא באחד מהספרים על הרבי, זה שהוא חיזר אחרי 5 שנים, כדי להתחתן איתך, כן, פעלה גדול. הסיפורים פחות מוכרים, כן. היא הייתה הבת של הרבי הקודם, לפני הרבי מלובביץ', והיא הייתה אשתו של נשיא הדור, של הבן אדם בעצם שמחזיק את העולם, את כדור הארץ, לפחות לא ניכנס לתחרות צדיקים כמובן, כי אני לא שמה, אבל יכול להיות, אבל אין ספק שזה מתיאור אינסופי, אדם שפשוט הקדיש את כל כולו לעולם. והיא גם הקדישה את כל כולה לעולם בדרך שלה. היא הייתה אדם שבחר להיות אדם, היא, על הציר שלה, על הנקודה שלה. היא אמרה לו, בזמן, אחרי שאתה גומר להזין את כל העולם בברכות, בשפעים, אני רוצה שאת הארוחת ערב שלנו אנחנו אוכלים ביחד לבד. כל יום. היה סוגר על מאות אנשים את הדלת, או לא יודע איך עושים את זה, ומשם איתה לאכול. לסעוד איתה לבד. היא הייתה הולכת למקומות של אופנה,
ושל בגדים, ושל כל הדברים כאלה מדהימים, כי היא ידעה לא לוותר על עצמה. עכשיו, מה הדבר הקל להגיד? וואלה, אני נשואה לצדיק. אני נשואה לצדיק, שהוא מחזיק את כל העולם, אז מה יהיה לי הכי קל? להיות אשת צדיק. זאת אומרת, לא להיות אני. אבל בזה שהיא בחרה לא לוותר על עצמה, היא אפשרה לרבי לא לוותר על עצמו. ובזה שאפשרה לרבי לא לוותר על עצמו, הם אפשרו לכל החסידים שבעולם לא לוותר על עצמם. ואם זה הרבי, אז אני רוצה להיות חסיד של רבי, כזה רבי. כן, אני גדול. איזה פלא, איזה פלא. איזה פלא, איזה מתיקות. הרב מלובביץ' פתאום. איזה מתיקות, איזה מתיקות. באמת מתיקות נפלאה, חברים. כי המתנה, כי אלה המתנות האמיתיות, הם לא פוסטרים. גם הצדיקים, זה בעצם לא... אני מניח שלצדיקים, כל הסיפורי חסידים, דווקא מה שאותי הכי מעורר זה הסיפורים הצדיקים האנושיים, לראות איך בן אדם מתמודד עם החיים, עם שברים ועם בורות ועם כל מיני דברים מוזרים, עם שיניים. שיניים זה עניין. עניין שלא קשור לפה, אבל זה עניין. יש בזה עניין גדול לראות איך אני פוגש את החיים. החיים עוברים על כולנו. על כל בן אדם החיים עוברים. וגם הטעויות עוברות על כולנו, וזה חלק מהיופי. אבל מה העונג והאושר והשמחה כשאני זוכה לא לוותר על עצמי באותה סיטואציה? קם איזה שרבה פעמים כשבן אדם עובר משהו נורא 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 קשה, אז הוא במצב של בריחה. הלכתי תכף שוב. לא בנוכחות. מוותר על עצמו מיד. אני מזהה את זה הרבה פעמים כשאני פוגש כל מיני דמויות שמזכירים לי את המורים שלי בבית ספר, אז פתאום אני... שהשם קודם במקום המונח, אני שום דבר נגד אף אחד מהם. הרבה פעמים הדבר הראשון שמיד קופץ קדימה זה המקום שפשוט שוכח לגמרי שיש לו אישיות, שיש לו מחשבה בעניין, שיש לו דעה בעניין. זה נקרא שומר נפשו מרחק. זאת אומרת, אני מזהה שאני רוצה לשמור על נפשי, אני מזהה מאיפה אני צריך להתרחק כדי לשמור עליה, ולשמרתם לנפשותיכם. פלא גדול. ויש פה איזו נקודה מאוד מאוד עמוקה, גם בסיטואציות המורכבות ביותר בחיים שלנו, יש לי את היכולת, ומי יותר גדולה מהרבנית חיה מושקה, שלימדה את הדבר הזה, שבסיטואציה שהייתה בקלות יכולה לוותר על עצמה. וכולם אומרים לה, איזה צדיקה מדהימה, את פשוט צדיקה by the book. היא אמרה, לא, אני לא. אז זהו, שאני לא. ומי שרוצה ללמוד, ילמד עכשיו את הלימוד. זה האמירה היותר גדולה. ואני חושב שפה יש באמת סוד, סוד לחיים. סוד לחיים. אני גיניתי את זה במהלך התנועה שלי, הזכרתי את זה כמה פעמים, כשהיו פונים אליי לבקש עזרה, כשהתחלתי בעצם לסייע בשיחות ובשיעורים, אז הייתי פתאום רואה שאני כל היום יכול לדבר בטלפון ולעזור לאנשים. וגיליתי שזה מגיע מתוך מקום שאני ויתרתי על היכולת שלי להיות בנוכחות. וזה מאוד קל, כי זה נראה נורא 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 טוב, אבל הוויתור שלך להיות בנוכחות הוא אף פעם לא לטובת העולם. אף פעם הוא לא יהיה לטובת העולם. הוא תמיד יהיה לרעת העולם בסופו של דבר. לרעתך ולרעת הסובבים אותך. אבל אם תחזור לעצמך, יהיה לך את ההנחיה. מבחינתי חלק מהדבר שאני יודע שיכול למלא לי את כל היום, להמון תקופות בחיים, זה פשוט להיות בטלפון או לפגוש פנים אל פנים אנשים שזקוקים לעצה, חברים, אוהבים, תלמידים, כל מיני ומיני.
אבל אני יודע שזאת תהיה בריחה מעצמי. אצלי זה הנקודה שבה אני מזהה שאני בורח מעצמי, כשאני פתאום עוזר להמון המון המון אנשים. זה הנקודה, שם אני, זה נורא חמקמק, כי כשאני עוזר להמון אנשים, אני מגלה שאני עושה פה משהו לא נכון. כן? אני מגלה ששוב פעם ברחתי לעצמי. כן? מה אני אעשה? זה הדרך שלי. יש לי המון דרכים אחרות שמהם אני אוכל בעצם להיות לחזור לעצמי בקלות, אבל מזה אני לקח לי זמן לגלות שזאת היא הדרך הכי קלה בשבילי להתחמק מעצמי. דרך הכי פשוטה בשבילי להתחמק מעצמי, בלי שאף אחד כמעט לא יעלה על זה. כן, כן. אחד מהפעולות המדהימות שאתה יכול לעשות למענך, וכשאני אומר למענך, זה לא סותרת למען השם, זה לא סותרת למען העולם, בסופו של דבר, זה בוודאי, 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 שזה יעשה טוב לכל העולם, כמו שאומר הרב קוק, כל מה שהאדם מתגדל, מתגדל כל העולם עמו, כולו עמו. כל מה שהאדם מתגדל היה אצלנו, כשלמדתי בישיבה פעם בצפת, הייתי לומד. היה שם איזה בחור ישיבה מדהים, מלא אור, שהיה פשוט צועק, הוא היה צועק את המשפט הזה. איש מאוד מאוד מיוחד, ואחרי זה הוציא אותו בכל מיני סטיקרים כאלה מתוקים, והוא פשוט היה אומר את זה כל הזמן. כל הזמן. אז בגלל זה אני זוכר את זה. הרבה פעמים היכולת שלי לא לוותר על עצמי, היא תהיה מותנית בלהסכים לעבור ריקבונות במהלך החיים. כי זה נורא קשה לעבור ריקבון, להיות פיריק, בלי להסכים להיות בחוויה הבלתי נסבלת של הבדידות, שחברים, חוויה בלתי נסבלת של בדידות בן אדם יכול לקבל, זה חלק מהיופי בחיים, גם כשהוא עם משפחה, זה הנקודה. והוא יכול לא לקבל אותה גם כשהוא רווק, אבל לא, זה לא טוב, אני צריך ללמוד להיות בבדידות, כיוון שמבדידות יוצאים דברים מדהימים. אם אני לא אסכים לגעת בבדידות שלי, אני מוותר על עצמי בסופו של דבר. כי אני ממלא את עצמי בכל מיני. אני יכול למלא את עצמי בכל מיני. בדאגה ליקום, בעקרונות, באג'נדות, כל מיני דברים שמלאים לי את הראש, ואני אומר, וואי, אבל איך קוראים לזה שהיה פה בתוך הגוף שלי? אני, נכון. פלא גדול. מודה אני לפניך. מהפקוק. מילה שנייה שבן אדם אומר, הוא בוקר זה היה. כן. יש בזה סוד גדול. בזוהר, פרשת משפטים, הוא אומר, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זהו סוד הגלגול. דאו רזה דגלגולה. הוא אומר, יש בכל הפרשה הזאת את סודות הגלגולים שבן אדם עובר, פלא גדול. אני אגע בדבר הזה, כיוון שבזוהר הוא עוסק הרבה בענייני הגלגול. וככה מובא, בתיקוני זוהר, ספר יקר לליבי מאוד מאוד. יש שלושה גלגולים שבן אדם עובר במהלך הגלגולים שלו. כן. במהלך הפלנטה, ג' גלגולים. והגלגולים האלה, אני לא אתעסק בגלגולים שמה היינו לפני 100 שנה או 200 שנה, כיוון שאנחנו, זה הרבה יותר פשוט, יש לנו בתוך תקופת חיים שלנו פה, אנחנו עוברים כמה וכמה גלגולים. כיוון שכל הגלגולים שהנשמה עוברת, היא גם עוברת בכל גלגול. זה חלק מהיופי. ואלה שלושת הגלגולים נקראים שערה, כסותה ועונתה. פלא גדול. הגלגול הראשון זאת אומרת אחד הגלגולים לא הראשון בהכרח. הוא נקרא שערה. למציאת הייעוד שלי והמימוש שלי, שזה שערה זה מזון. הגלגול השני הוא נקרא כסותה, וזה רומז
לריפוי, לרפואה. כמו שכתוב על ידי המלך דוד, זקן בא בימים ויחסו בבגדים ולא יחם לו. חלק מהריפוי זה כיסוי. והגלגול השלישי נקרא זיווג או נטע. אני יכול לראות בתקופות שלי בחיים שיש תקופות שפשוט העיסוק שלי היה עיסוק במימוש וייעוד, ויש תקופות שהעיסוק שלי היה עיסוק בזיווג, בזוגיות, ויש תקופות שהעיסוק שלי היה בריפוי. ממש התבוננתי בדבר הזה הרבה בשבועיים האחרונים כשראיתי את המאמר הזה, וניסיתי ממש להתבונן גם על החיים שלי, וגם אחרי זה גם כן דיברתי על זה ביחד עם אשתי, וראיתי שבאמת באמת אני יכול ממש לראות היום שבשנים האחרונות, במעט שנים האחרונות, אני ממש מזהה שהעיסוק המרכזי שלי הוא עיסוק בחזרה לריפוי. ריפוי. היו תקופות אחרות שאני פשוט הייתי ממש באיזשהו אש פנימי של עשייה, של של רצון בעצם לצאת החוצה ולהוציא החוצה. כשאצל אשתי אנחנו זיהינו שהיכולת של עכשיו מתחילה לגלות את הימים שעוסקים במימוש שלה, שזה מאוד מרגש ומאוד מסלח את הלב. הרבה פעמים יש לי התנגדות שאני מזהה את התקופה שבה אני מונח ושאני נמצא. את תקופת הגלגול הזה אני מזהה שיש שם לפעמים קושי לקבל כרגע את התקופה שבה אני נמצא. אני פשוט מזהה שזאת התקופה שבה אני נמצא. למשל, אם אני מגלה שאני מתמודד התמודדות בקשיי פרנסה, אז אני יכול לנסות להתחמק מהדבר הזה או לנסות לעקוף אותו, שזאת בדרך כלל הנטייה שלי בדברים האלה. והבקשה שלי היא להחזיר, לא לוותר על עצמי, להחזיר את עצמי לתוך הדבר הזה. זאת אומרת, לשאול איך יעקב היה מתנהג בכזאת סיטואציה. איך יעקב היה מתנהג בכזו סיטואציה? איך אתה היית מתנהג בכזו סיטואציה? איך את היית מתנהגת בכזו סיטואציה? ופתאום אני מזכיר לעצמי את עצמי. מזכיר לעצמי את עצמי. וכך מובא בזוהר שבגלגול הראשון האדם מקבל סוס לבן. בגלגול השני מחליפים לו את סוס הלבן לסוס אדום. ובגלגול השלישי הוא מקבל סוס ירוק. איזה כיף, איך אני אוהב את הדיבורים האלה. אני רק קורא כאלה דברים, וזה ישר, אני ישר, אני אומר, אני על זה. לגמרי, אני ממש מתחבר לי. סוס לבן, ואחרי זה סוס אדום, ואחרי זה סוס ירוק. הסוס הלבן הוא מזכיר לך את העוצמה שלך ואת הריפוי שלך, לעשות לך ריסט וריסטארט לחיים שלך לחלוטין. לבן. לבן, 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 לבן. זה הפעם הראשונה שאתה יכול לעשות. אני בניתי איזשהי מבנה מסוים, ואני פשוט מגלה שאני מבקש לעשות שם ניקוי טוטלי. אם יעדים וחתיכם כשנים, כשלג ילבינו, פלג גדול. אני מאפשר לסוס הלבן להיות לבן, ואני אומר, אני בניתי מבנה מסוים, וכרגע הוא לא רלוונטי לי בכלל. זאת אומרת, אם אני מחזיר את עצמי לחיי, אז אין לי שום קשר, שום קשר למה שאני עושה כעת, ואני הולך להגיע לסוס הלבן. האביר על הסוס הלבן, מה שנקרא. כן. זה הגלגול הראשון. אחרי זה זה האביר על הסוס האדום. הסוס הלבן הוא רומז לכוח האריה שבך. האריה מביא איתו רפואה. תסכים לעסוק עם הריפוי העמוק הטמון בך, הריפוי הסגולי שנותן לך כוח גדול של אתה כמו שאתה.
הגלגול השני, לקבל סוס אדום. אדום הוא רומז לדם, והדם הוא הנפש, ביכולת לעסוק במימוש, בעשייה, בגילוי, מתגלה כוחו של השור. וצריך לראות שהשור, בגלגול שאני עוסק כשור, לא להפוך, אומר בזוהר, לחמור. כן? של שני מוזכרים בפרשה הזאת. כיוון שהשור הוא לומד לפגוש את העבודה, אבל החמור הוא, לפעמים יש גם מקום להיות במצב של חמור, זה מקום שאני לא מצליח להרים את הראש ולהסתכל לשמיים. בגלגול השלישי, אתה מקבל את הסוס הירוק, שהוא בעצם נקרא כלליות כל הגוונים, שהוא כולל חסד וגבורה, סוד הזוגיות. היכולת שהיא בעצם למזג את דברים, זה נקרא ירוק. היכולת שהיא לקחת ולהתמזג מול המציאות, מול מפגשים בכל מיני סיטואציות. אז כמובן שזה לא רק דבר שהוא טוטלי לשנים האלה, רק אני עוסק ברפואה, כי גם אני עוסק בשאר הדברים. או רק אני עוסק בזוגיות, כי גם אני עוסק בשאר הדברים, או רק אני עוסק בפרנסה. אני עוסק בשאר הדברים, תמיד במקביל. אבל יש לי איזשהו כוח יסודי, מוביל, שאני מגלה שבשנים האלה אני בחקירה ואני רואה בצורה מאוד מאוד פשוטה לעין, שכרגע זה מה שהולך איתי בשנים האלה. מקבל את האמת ממי שאמרה. אני מקבל את המציאות ממי שאמר והיה העולם. ואני מאפשר לחיים שלי להיות כמו שהם, רק אני מוסיף את האלמנט שמשנה את הכל, את האישיות שלי. הרבה פעמים המאבק שלי זה לנסות לא להיות בחיים של עצמי. זאת אומרת, אני נאבק על איך אני עובר לי תיקון אחר. אם זה הולך לך, אז מצוין. אבל הרבה פעמים זה לא הולך. הרבה פעמים אתה מחזיק את התרמיל ואתה אומר, לא, אני פה רק שתי דקות. אומר לך, לא, לא, נשמה. תוריד את התרמיל. יש עוד זמן עד שאתה תלך, תמשיך הלאה לעניין הבא שלך. לא, אני ממש עצרתי פה בקטנה, אני רק צ'יק צ'ק ככה, אתה יודע, זה עניין של שתי דקות, שתיים, שלוש דקות, ואני ממשיך. נשמה, זה נראה לי אצלך, הולך לקרות 20 שנה, יכול להיות, הדבר הזה. חבר פעם שהוא, הנה נשמתו, הוא גילה שהוא חולה במחלה מאוד, מאוד סופנית, מאוד אוכלת. הוא אמר, זה לא אפשרי, אני באמצע הלימודים. אני צריך לסיים את הלימודים. לקח לו אולי 3-4 חודשים להסכים להיות בחולי שהוא נמצא. כן. לא תמיד השאלה שלנו היא האם להירפא או לא להירפא, זה בכלל לא תמיד הבחירה שלי. לפעמים זאת הבחירה. חז"ל אומרים שגם שחרב מונחת לצווארו של אדם, אל יתייאש עצמו מן הרחמים, אבל לא מן הריפוי. לא מלהיות בן אדם פתאום בריא. כי לא תמיד, זה לא תמיד בכלל נקודת הבחירה שלי. לפעמים נקודת הבחירה שלי היא איך להיות חולה. זאת אומרת, לפני שאני מנסה להיות בריא, כשאני חולה, הבקשה, לא משנה אם זה במחלה, חס ושלום, קשה או בהצטננות, זה להסכים להיות חולה. להסכים. זה לא אומר באיזה צורה זה אני אתמודד עם זה. אני אתמודד עם זה כמו שאני מתמודד עם זה, אבל אני מסכים לקבל את המציאות הזאת. והמאבק שלי הוא לא לשנות אותה קודם כל, אלא לשים את עצמי בתוך המצב. כיוון שכשהמצב הוא בלעדיי, אלה הרגעים הכי קשים בעולם. זאת הנקודה, הסיטואציה שנקראת לעשות תשובה על דבר מסוים. שמעתי פירוש מאישה מאוד חכמה, מורה חכמה, בעיקרה. זה לחזור במחשבה לאותה סיטואציה ולדמיין אותה, איך הייתי עובר אותה אם הייתי נמצא בנוכחות באותה סיטואציה.
משיב את עצמי לשם, כיוון שכל דבר, כל פעולה שעשיתי שהיא רחוקה ממני, היא חייבת להיות בלעדיי. לא יכול להיות שהייתי שם, וזה היה קורה. לא יכול להיות שהייתי שם, הדברים היו קורים אחרת. אם הייתי שם במלוא הכוח שלי והעוז שלי, אבל זה גם חלק מהחיים, לא להיות בחיים שלי, מה אני אעשה? גם זה חלק מהדבר. בשביל זה קדמה תשובה לעולם, שאני יכול להשיב את עצמי לסיטואציות שלא הייתי בהן באותו רגע, או באותן 10 דקות, או באותן 20 שנה, ואני אומר, וואי, איפה הייתי? לא הייתי שם. אני יכול עכשיו להחזיר את עצמי שם. מה זה להחזיר את עצמי? קודם כל להבין איך הייתי רוצה להיות שם, אם הייתי עכשיו נמצא עם עצמי. ממש לצייר את זה. נסה לראות מהו הכוח הדומיננטי שעובר עליך בשנים האחרונות, ולזהות את רזה דגלגולה, את סוד הגלגול שאתה נמצא בו כרגע. מה הגלגול שכרגע מתגלגל עליי, ואיך אני נהיה בעצם המרכז של הציר של אותו גלגל, כיוון שזה משנה את כל כולו, זה הופך אותי שוב פעם לבעל בחירה. נסה לראות מה אתה יכול לעשות באותו עניין שמכניס את האישיות שלך. לפעמים זה מתבטא בעשייה, והרבה פעמים זה מתבטא באי-עשייה. אבל יש הבדל בין אי-עשייה שקורה לי מחוסר בחירה, לבין אי-עשייה שקורה לי מבחירה שאני אומר, אני עכשיו לא עושה ואני בוחר בזה. אני לא עושה במקום של חסר עונים. אתה לא מוצא כרגע את העבודה שלך, אז תסכים להיות עכשיו ב10 דקות האלה, בלי לחפש. תנסה לראות מה אתה יכול לעשות ממקומך. לפעמים יש איזו עשייה קטנה שאתה יכול לעשות, זה גם משהו. אבל ברגע שאני מכניס את עצמי לחיי אפילו מעט, אז כבר משהו בכל המרקם עובר תפנית מאוד מאוד משמעותית. הוא משתנה ממיטה לחיים. וזאת היא הבקשת עומק הגדולה שאני ממש מבקש מול החיים שלי, זה לחזור להיות חי. להיות חי בתוך החיים שלי, כיוון שכל מה שעובר עלינו בתוך מסע החיים, וזה בעצם התיקון של הגלגול, זה להצליח לעבור אותו חי. בזה נתקן עיקר הגלגול שלי. להצליח לעבור אותו חי, בחיים חיותי. זאת אומרת, לא להעביר אותו מתגלגל, כי בעצם, לכן זה נקרא גם גלגול, כי בעצם, כשאני לא מודע, מה שקורה זה שהדברים פועלים מכוח האנרציה, זה נקרא גלגול. מלשון גלגלים. אבל ברגע שיש שם אדם, אלוקים עשה את האדם ישר, אז נהיה פתאום יושר בתוך העיגול, ואז הגלגל פתאום מתחיל להיות גלגל עם תנועה בחירית. זה דבר מדהים. אני מאוד אוהב לספר את המעשיות של החסידים, שיש להם סיפורים על הדמויות שנקראים בר מינני. בר מינן זה בעצם לא עלינו, יש כמה סיפורים מאוד מאוד חזקים על זה. ויש את הסיפור על אותו עגלון אחד שהוא היה מגיע פעם בכמה זמן אל רבי אלימלך מליז'נסק. סיפרתי את הסיפור הזה לפני מתישהו. מתישהו, אז קצת לפני. הוא היה מגיע אל הרבי אלימלך מליז'נסק, וזה היה הנקודה הבחירית שלו בחיים. פעם בכמה חודשים היה בא אליו, כל השאר הזמן היה לו יום די שחוזר על עצמו. קם בבוקר, אמר לי אשתו שלום, עושה מה שעושה, ומכין את הסוס, מכין את הכרכרה, שם שם את כל הדברים, ומוכר את התבן או מה שהוא עושה, וחוזר בערב, הולך לישון, קם בבוקר. פעם בכמה חודשים הוא מגיע לרבי אלימלך מליז'נסק, רוצה הכל, את כל השגרת יום שלו,
בשביל לפגוש את הרבי. עד שהוא מגיע לרבי, תמיד היה שואל אותו שאלות, כמו למשל, איזה מזון לתת לסוסים שלו, או באיזה גלגלים להשתמש, מה הוא היה ממליץ. והוא היה מדבר איתו רק על הדברים האלה, ובזה אני נגמר הפגישה שלי. מה שקרה זה שהוא הגיע לגיל בוגר, בגיל סביבה, אבל לא הצליחו משמיים לגלות לו שהוא נפטר, מרוב שהוא היה בעניין של הגלגל, על גלגל, על גלגל האחבר, החולדה, נכון, יש כזה. אז הוא היה שם, המשיך לרוץ על הגלגל, והוא המשיך לקום בבוקר, ללכת, להגיד שלום לאשתו, והוא נכנס בעולם הדמיונות, בעולם התור. ולא הצליחו לגלות לו שהוא מת, כי הוא היה פשוט כל כך עסוק בכוח האנרציה, שאלך תעצור את הגלגל הזה. גלגל החיים, כמו שאומרים במלך העריות. שזכה לראות. עשר פעמים. מגזים, מגזים נכון. אז הוא... עוברים כמה שנים בעולם התור והדמיונות שלו, והוא כבר מת. כמה וכמה שנים. בינתיים גם רבי אלימלך מיז'נסק נפטר מן העולם. ופתאום עוברים לו, פתאום כשהוא בתוך עולם התור, מתעורר בו איזה חשק להגיע לליז'נסק. אומר, אני אומר לאשתו, שהיא לא באמת אשתו, כי היא לא קיימת, כי הוא בעולם הדמיונות. הוא אומר לה, אני הולך להגיד שלום לרבי, אני רוצה להתייעץ איתו על איזה משהו. מה אתה רוצה להתייעץ איתו? על הצירייה של הגלגלים של הסוס. אז הוא אומרת לו, קניתי לך חדש. מאיפה ידעת? ידעתי. הנה כך חדש מהניילון. נראה לי עוד לפני שהניילון. ספורי חסידים. טוב. אז הוא אומר, אז אני לא צריכה ללכת לרבי מליז'נסק. טוב. עובר עוד כמה חודשים. אומר גם כן שם אני אחד מבני המשפחה. מחר בעזרת השם אני נוסע לליז'נסק, לדבר עם הרבי. על מה אתה צריך לדבר עם הרבי? אני צריך לדבר איתו. על מה? על המזון של הסוס שלי. אחד הסוסים, ראיתי שהמזון לא טוב לו. הוא אומר לו, או, אני גם ראיתי והחלפתי לך אותו. הנה, הבאתי לך פה שקית חדשה. אז הוא, בקיצור, כל פעם שהוא אומר שהוא רוצה לנסוע בשביל עניין אחר, אומרים לו כבר, זה נפטר, אתה לא צריך לנסוע. זה נפטר. הכל נפטר חוץ ממנו שהוא לא נפטר. בקיצור, בסוף, באישון לילה, בתוך הדמיונות שלו, סיפור מופלא, אחד מהסיפורים שאני מאוד מאוד אוהב. הוא קם בלי שאף אחד שם לב, והוא בורח מאשתו הדמיונית ומחמיו הדמיוני ומההורים שלו הדמיוניים, והוא נוסע לליז'נסק. והוא דופק בדלת ופותח שם את הדלת המשרת, ואומר לו, שמע, הרבי כרגע עסוק. הוא דוחף אותו, אומר, אף אחד לא הולך לעצור אותי עכשיו. דוחף אותו ועולה, עולה עוד קומה ועוד קומה, ועובר שם חדרים על חדרים, ופתאום הוא מגיע לאיזה חדר ורואה שם, נמצא באמצע אחד, רבי אלימלך הקדוש. הרבי, רבי אלימלך. הוא אומר, רבי, רבי, כמה אני? אני כבר לא יכולתי יותר, הייתי צריך לדבר איתך, אני. הסוסים והאוכל והצירייה, ועוד גלגל אחד, ועוד גלגל. הוא אומר, על מה אתה מדבר? הוא אומר, על הסוסים והציריות. הוא אומר לו, נשמה, אתה כבר 20 שנה לא בין החיים. הוא אומר לו, מה? ישב איתו ותפס את הראש שלו. פתאום דבר ועוד דבר מתחברים לו, והוא נבעט. אומר לו, גם אני כבר לא בין החיים. אבל אומר לו, שמע, אם כבר הגעת עד לכאן, תישאר פה איתי. זה מקום טוב, תאמין לי. פלא גדול. סיפור מופלא מאוד. סיפור יקר. כי לחזור להיות בעל בחירה, בתוך עולם הגלגולים ובתוך עולם הגלגלים, זה דבר מדהים. זה מה שדורש ממני לצאת מהגלגל של האנרציה ולתקן את הגלגול שלי, זה לחזור להיות בחיים חיותי. פלא גדול. רק כשאני בחיים חיותי אני יכול לעבור את המתנות שקורים באותו גלגול, שזה מוות, כלומר לסיים את אותו פרק בהתחלה חדשה, בחיית אמיתית. אבל אני חייב להסכים להחזיר את עצמי, לא לוותר על עצמי. זה מאוד, זאת נקודת עומק מאוד מאוד גדולה בכל מפגש שאתה מרגיש שהוא לא נגמר ולא נגמר ולא נגמר ולא נגמר, תפסיק ללחם בו. רק תעשה פעולה אחת, תכניס את עצמך
בלי פחד לתוך הסיטואציה, ואתה תגלה לעצמך מה אתה צריך לעשות שם, בצורה הטובה ביותר. אתה הוא המדריך של עצמך. זה הדרך בעצם לא לעצור את הגלגל, אלא להתחיל לנתב אותו בעדינות, לכיוון שלו, ולראות מה עלה. תהיה שותף לגלגול שלך. זה עיקר התיקון של הגלגל. נקודת עומק. צריך לעבור שם את האריה ואת השור ואת הנשר, כדי להגיע בסופו של דבר לתוך שנקרא פני אדם. מי אתה? היום זה גם יום פטירה של הרבי הקדוש מקוצק, רבי מנחם מנדל מקוצק, שהיה, וואו, הוא היה פלא גדול, הוא היה רבו של מאה שבח. היה להם שם גם איזה קרנק רציני בקשר, אבל יש הרבה אמירות בשמו, כמו שסולם עקום, זה סולם ישר. פלא גדול. שאני לא סגורה מה זה אומר, אבל תמיד זה היה נשמע לי כל כך מובן, פתאום, אני לא מבין את זה פתאום, אבל קוצקר הקדוש הוא נגע בנקודה, הוא היה אמיתי. כשאתה רוצה להגיד על מישהו שהוא איש אמת, אתה אומר עליו הוא קוצקאי. הוא לא נושא פנים, הוא קוצקאי, הוא לא רואה ממטר, הוא יהיה דלפון בכל הסיטואציות שיש, אבל הוא יהיה הוא עצמו, הוא לגמרי היה הוא עצמו. הוא היה מדהים. היה לו חוש הומור בעצם מטורף, ברמות מדהימות. הגיע פעם אחת לישיבה שם איזה חסיד אחד, הוא לא קיבל, זאת אומרת, הם היו חבורה קטנה, ומי שלא היה עומד בקצב, היו פשוט מוצאים אותו מהחבורה. זה היה לא פשוט להיות בחבורה שלהם. פעם אחת הגיע איזה בחור אחד לישיבה שלו, והלך להגיע לישיבה, וניסה, ואז הוא ככה קם בבוקר, הוא רואה את כולם ישנים, הוא אומר את כולם, והם קמים, עושים ככה וזה, באים, היה שם כנראה איזה משהו, חדר אוכל או משהו כזה, הם קמים, נוטלים ידיים, אוכלים. הוא אומר, מה נסגר בחבורה הזאת? הם לא מתפללים ולא כלום. אומרים לו, נו מה, אתה בא ל... מה, אתה לא אוכל משהו? והוא רואה ששם אוכלים חדר אוכל כזה, נראה טעים כזה. אז הוא אומר, טוב, מה, כולם עושים ככה, אני נותן ידיים? הוא אומר, מה, אבל למה אתה נותן ידיים? הוא אומר, מה, כולכם גם כן אוכלים? הוא אומר, אנחנו התפללנו מוקדם, עשינו את עצמם ישנים. ואתה נכנע ללחץ חברתי. פלא גדול. איזה קשה, קשוח. אני מודה שאני לא הייתי מגיע אפילו למבחני קבלה שם. הייתי נופל עוד הרבה לפני הנטילת ידיים שם. בכל הלחצים. פעם אחת היה איזה מישהו שהתנגד מאוד אליהם, והוא כל כך התנגד שהוא, אני חושב, השביע את החתן שלו שהוא לא יהיה קשור לקוצק. אבל הרב מקוצק, הוא היה מזהה אנשים ששייכים אליו, והוא שלח אליו חסידים. מגיע ערב יום כיפור, עובר את התפילה של כל נדרי ושל ערבית, הוא יושב והוא לא מסתכל עליהם. הוא רואה שני חסידי קוצק, הוא לא מסתכל עליהם, והם מתחילים לדבר לו ליד האוזן. ופתאום משמע שהוא אומר אחד לחברו, בוא נפתח איזה בקבוק וודקה. יום כיפור. והוא עושה את עצמו כאילו לא מקשיב. והם אומרים, טוב, בוא נפתח. והם מחזיקים את הבקבוק שם, אני לא יודע, סיפור הזה. והם פותחים אותו, והם מוזגים שתי כוסות, והם אומרים לחיים, הוא אומר, די, די, אתם לא יכולים לעשות את זה. מה אנחנו יכולים לעשות? לחיים, יום כיפור היום. אמרו לו, אז מה? אז הוא אומר, אסור לשתות וודקה. אומרים לו, למה? הוא אומר, כי צום היום.
הוא לא, איזה צום, מה אתה מדבר? אומר להם יום כיפור. אומרים לו יום כיפור? אומר להם יום כיפור. אומרים לו, אתה באמת יודע מה זה יום כיפור? אם אתה רוצה לדעת מה יום כיפור, בוא אלינו לקוצק, אנחנו מחכים לך. הרגו אותו, הביאו אותו לאדג' של עצמו. הוא היה מאוד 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 אדג'. אבל הפלא הגדול שהרבה פעמים כשבן אדם מתחיל לא לוותר על עצמו, העולם יכול להגיד לך שאתה קיצוני, אבל אם אתה מרגיש שאתה בחיבור אמיתי, הגיוני, שכלי, ליבי, אל עצמך, אתה הגב של עצמך. מה שלאחד עכשיו קיצוני לשני יכול לראות מאוזן לחלוטין, ואתה רואה שהוא לגמרי בהכרה, לגמרי מפוקח, המוח מתפקד, המערכת הפנימית מתפקדת. אספר לכם עוד מעשה נפלא שסיפר אותו אשתי יקרה, שמשמריה. על הנקודה שיש לי תמיד מה לעשות. תמיד, תמיד, תמיד אני בעל בחירה להכניס את עצמי לעצמי ולחיי. הרבי הקדוש מרוז'ין, רבי ישראל מרוז'ין, ישב, עמד ביום שישי, בהיכל קודשו, וישן מקטרת. איזה מקטרת. והתחיל לסובב את עצמו במעגלים של מעגלים של עשן. הגיע אליו רבי משה מקוברין. והרבי מרוז'ין לקח שחטה טובה ככה של המקטרת, ואמר לו, ספר לך מעשה. היה איזה יהודי אחד שהתארכה לו השעה והגיע יום שישי עוד מעט בין השמשות. והוא הלך לאיבוד מסכן, בתוך היער. בן אדם אבוד, בכלום, בתוך היער. פתאום הוא רואה שם איזה בית אחד, בקטה, בתוך היער. אומר, אולי זאת ההצלה שלי. כן, אולי זאת תהיה ההצלה שלי. דופק בדלת, אף אחד לא עונה. פותח היהודי את הדלת ורואה שם מול הדלת שולחן, וליד השולחן יושב איזה ליסטים אחד כזה, איזה גזלן שאתה ישר קולט עליו שהוא גזלן, והוא נראה מפחיד, הוא ענק, הוא מסתכל עליו בקטע כזה של אני גזלן מפחיד ואני הולך להרוג אותך, והוא מסתכל בקטע של אני חלוש ואני הולך למות. כן, דינמיקה מוכרת. וליד הגזלן יש רובה, במרחק הושטת יד מהגזלן, במרחק הושטת יד מהיהודי שנכנס לבקתה. קפץ הגזלן אל הרובה ומיד רץ היהודי גם הוא והצליח לתפוס את הרובה לפני הגזלן. חשב לעצמו מחשבה מהירה, מעולם לא יריתי ברובה, אני לא סגור שאני יודע איך לראות ברובה, אבל אם אני אפגע בו מצוין, זה מצוין. אבל אם אני לא אפגע בו, ואני אפספס, לפחות יצא עשן, ואני אוכל לפרוח. הסתכל הרבי מרוז'ין ואמר לו, שבת. איזה מתיקות. שבת. אל תפחד לא להצליח לדייק. תעשה. תעשה את הדבר הכי נגיש לך בשביל להביא את עצמך. אם פגעת, פגעת. ואם לא פגעת, יצא מזה אשן. גם הטעויות שלנו יוצאים התקדמות גדולה, התקדמות מאוד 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 גדולה לפלא שאנחנו. אשן זה המקומות הערפיליים האלה, אלה שאתה לא רואה, הם גם יקדמו אותך אם הניסיון היה ניסיון לדייק ונכשלת בו. אבל תנסה. שבת. שבת. אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. להחזיר את עצמנו לחיים שלנו. לא משנה מה כרגע המגרש משחקים שאנחנו משתעשעים בו, או עבודים בו, או מצליחים בו, או נכשלים בו, או כל אלה במקביל. כי הרבה פעמים זה קורה במקביל, שאתה מצליח בצורה היסטרית במשהו אחד, ואתה כישלון טוטלי ודבר אחר, ושניהם קורים במקביל. איזה כיף. עולם הגלגלים. לא משנה. שיזכה אותנו להכניס את עצמנו לחיים של עצמנו, כל אחד עם ההתמודדות שלנו. איזה סרט.
זכות, איזה זכות, איזה זכות. תודה רבה, תודה רבה. איזה זכות, איזה זכות.
תודה חברים, תודה רבה, זו זכות אלה, תודה.